והמלך דוד זקן בא בימים, ויחסוהו בבגדים ולא יחם לו. ויאמרו לא עבדה, ויבקשו לאדוני המלך נערה ותולה, ועמדה לפני המלך ותהילו סוכנת, ושכבה בחקך וחם לאדוני המלך. ויבקשו נערה יפה בכל גבול ישראל, וימצאו את אבישג השונמית, ויביאו אותה למלך. והנערה יפה עד מאוד, ותהי למלך סוכנת, ותשרתהו, והמלך לא ידעה. ואדוניה בן חגית מתנשא לאמור אני אמלוך, ויעש לו רכב ופרשים, וחמישים איש רצים לפניו. ולא עצבו אביו מימיו לאמור, מדוע ככה עשית? וגם הוא טוב תואר מאוד, ואותו ילדה אחרי אבשלום. ויהיו דבריו עם יואב בן צרויה ועם אביתר הכהן, ויחזרו אחרי אדוניה, וצדוק הכהן, ובניהו בן יהוידע, ונתן הנביא, ושמעי ורעי, והגיבורים אשר לדוד לא היו עם אדוניהו. ויזבח אדוניהו צאן ובקר עומרי עם אבן הזוחלת אשר אצל עין רוגל, ויקרא את כל אחיו בני המלך ולכל אנשי יהודה עבדי המלך, ותנתן הנביא ובניהו, ואת הגיבורים, ואת שלמה אחיו לא קרא. ויאמר נתן אל בת שבע אם שלמה לאמור, הלא שמעת כי מלך אדוניהו בן חגית ואדוננו דוד לא ידע. ועתה לכי יעצך נעצה, ומלאתי את נפשך ואת נפש בנך שלמה. לכי ובואי אל המלך דוד ואמרת אליו, הלא אתה אדוני המלך נשבעת לאמתך למור, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי, ומדוע מלך אדוניהו? הנה עודך מדברת שם עם המלך, ואני אבוא אחרייך ומילאתי את דברייך. ותבוא בת שבע אל המלך החדרה, והמלך זקן מאוד, ואבישג השונמית משרת את המלך. ותיקוד בת שבע
ותשתחו למלך, ויאמר המלך מלאך, ותאמר לו, אדוני, אתה נשבעת, באדוני אלוהיך על אמתך, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי, ועתה, הנה אדוני המלאך, ועתה, אדוני המלך, לא ידעת, ויזבח, שור אומרי וצון לרוב, ויקרא לכל בני המלך, ולאביתר הכהן, וליואב שר הצבא, ולשלמה עבדך לא קרא. ואתה, אדוני המלך, עיני כל ישראל עליך, להגיד להם מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו. והיה כשכב אדוני המלך עם אבותיו, והייתי אני ובני שלמה הטעים, והנה עודנה מדברת עם המלך, ונתן הנביא בא, ויגידו למלך למור, הנה נתן הנביא, ויבוא לפני המלך, וישתחו למלך על אפיו ארצה. ויאמר נתן, אדוני המלך, אתה אמרת, אדוניהו ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי. כי ירד היום ויזבח, שור אומרי וצון לרוב, ויקרא לכל בני המלך, ולשרי הצבא, ולאביתר הכהן, והנם אוכלים ושותים לפניו, ויאמרו יחי המלך אדוניהו, ולעין עבדך ולצדוק הכהן, ולבניהו בן יהוידע, ולשלמה עבדך לא קרא, אם מאת אדוני המלך נהיה הדבר הזה, ולא הודעת את עבדך מי ישב על כיסא אדוני המלך אחריו. ויען המלך דוד ויאמר, קראו לי לבת שבע, ותבוא לפני המלך, ותעמוד לפני המלך. וישבע המלך ויאמר, היי אדוני, אשר פדה את נפשי מכל צרה, כי כאשר נשבעתי לך, באדוני אלוהי ישראל לאמור, כי שלמה בנך ימלוך אחריי, והוא ישב על כסאי תחתיי, כי כן אעשה היום הזה. ותיקוד בת שבע אפיים ארץ, ותשתחו למלך, ותאמר יחי אדוני
המלך דוד לעולם.